לעמוד, לעמוד! פה, פה, לעמוד, פה, פה, פה! חבר'ה, לעמוד בבקשה שלוש דקות! איפה ראש המעטות, האמיתים והתוספים שהגיעו? סימן ויוסי, בואו נקים את הבמה! ראש מועצת להביא, בואו נקים את הבמה! ראש מועצת להביא, בואו נקים את הבמה! ראש מועצת להביא, בואו נקים את הבמה! ראש מועצת שורה אחרי שורה!